שנים בעיניך כיום אתמול כי עבור והשמורה בלילה. זרמתם שנה יהיו בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו ביפיך ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן, כי גסחי איש ונעופה, מי יודע עוז אפיך וחירתך עברתך. למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה, שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך, שבענו בבוקר חסדך ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כי מותן איתנו שנות ראינו רעה, יראה לעבדיך פעולך בעדנך על ביניהם, וינועם אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה. הודו לאדוני קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, ירשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו בני יעקב בחירה, הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק, ויעמיד על יעקב לחוק, לישראל ברית עולם, לאמור לך אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם, בהיותם מתי מספר כמעט וגרים בה, ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים, אל תיגעו במשיחי ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ כל מטה לחם שמר, שלח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף,
בכבל רגלו, ברזל בנפשו. עדת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו, הוא מושל בכל קניינו, לאסור שרף בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו, הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם, שרת ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב, קינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם, ויח גפנם ותנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה, וילק ואין מספר, ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי